בוקר חדש, טל ברמן, תום אהרון, אביה פרחי. בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורת הדרך ובעלת הבלוג המהמם Travel with דפנה. בוקר טוב. היי דפנה. מעניינים. היה איזה רגע של מתח. יש שתיקה של חרדה, כן. לא ידעתי אם להתחיל. מה שלומכם? בסדר, מה שלומך? בסדר. השבוע נפתח דרום אדום. שהשנה שמר זה מקבל משמעות הרבה יותר טעונה. ממש ככה. תראו, זה יתקיים בכל אחד מסופי השבוע של חודש פברואר, ובאמת השם דרום אדום, שהיה תמיד שייך לאחד ממראות הטבע היפים שלנו, קיבל את המשמעות הנוספת שלו. ואתם בטח שמעתם על ההתלבטות שהייתה אם לקיים אותו או לא. האמת שלא שמעתי ואני מופתע שיש את זה בכלל. שזה מתקיים? כן, שיש את האירועים. זאת אומרת, הדרום עכשיו הוא ירוק ומהמם ביופיו באמת, אבל לא חשבתי שיהיו אירועים סביב זה. נכון, אז יש עכשיו קצת שערה לגבי העניין הזה, אם כן או לא. אני תכף אספר, הם עשו את זה היום השנה במתכונת אחרת. יש גם עכשיו אנשים בני המקום שתומכים בזה, ויש אנשים שזה מאוד כואב להם, ובסופו של דבר המארגנים שהם תושבי האזור גם הם, שחלקם גם הם איבדו בני משפחה או חברים, החליטו לקיים אותו. הם השאירו את המילים דרום אדום בלי המילה פסטיבל, והוא נקרא השנה דרום אדום פורחים מחדש. אוקיי. והרעיון הוא לומר, לא ניתן לכם לדכא אותנו, יש כאן מסורת ואנחנו רוצים לדבוק בחיים, אנחנו רוצים לצאת אל הטבע, לנשום אוויר, להתרפא קצת ביופי הזה, מי שזה מתאים לו כמובן. ובנוסף הייתה מחשבה על כל העסקים שהם חלק מזה ורוצים להמשיך ולתמוך גם בהם. דיברתי עם אחד מבעלי העסקים, שאני גם אספר עליו בהמשך, שסיפר לי כמה זה משמעותי עבורם שיגיעו אנשים, גם אפילו רק מבחינת מצב הרוח. אז בעיניי יש כאן הגה שהיא מין אות הזדהות שכזה, ועוד דבר שחשוב לומר הוא שהאירועים התקיימו הפעם באזורים המזרחיים של הנגב המערבי, גם בשל המצב הביטחוני, כן. וגם כדי לא להיות באזורים שבהם אירוע דברים באמת הכל כך קשים, שהכל לא טרי. זאת אומרת שהאזור של בארי, שוקדה, לומים, חניון רעים, ששם בדרך כלל יתרכז הפסטיבל, מחוץ לתחום השנה, ולמעשה כביש 232 יהיה סגור בכל סופי השבוע של פברואר. זה קטע, כן. כי כאילו, אני לא מרגיש, מישהו מרגיש, שאנחנו כבר במקום הזה של לצמוח מחדש. אנחנו עדיין גם מעכלים את האסון וגם אנחנו עדיין במלחמה, אבל למחזוריות של הטבע יש קצב משלה, וכאילו אנחנו קצת לא בסינק עם הטבע. אבל זה קצת הופך למין משאלת לב לפרוח מחדש. נכון, אני גם חושבת. כן, והטבע ממשיך בשלו, בכל העצמה שלו. בדיוק. הטבע לא מבין שיש חטופים עדיין. הוא היה מחכה עם הפריחה. נכון, ממש ככה. וזהו, אז מה בכל זאת יהיה חלק מדרום אדום? אני כן אספר. קודם כל יש את יער ניר משה, שנמצא בין צומת בית קמה לסדרות. שם כבר התחילה הפריחה. יש שם עגלת קפה באופן קבוע שנקראת קפה קטן, ואפשר להגיע לשם לחנות. יש גם שולחנות של קקל וגם משחקים קטן. במבט ראשון כשמגיעים עוד לא רואים את הכלניות, אבל שיטוט של 100-200 מטרים אל תוך היער המקסים הזה יגלה לנו את המרבדים. אפשר לשוטט ברגל, אפשר באופן רכוב, יש דרכים שעוברות ביער ואפשר גם באופניים. יש סינגל שמגיע עד אורות, מקסים, ובאזור הזה של הקפה תהיה אפשרות של השכרת אופניים של עסק מקומי. וזהו, אני גם אגיד שהפריחה הזאת באזור הזה היא רק תמשיך ותגבר. זהו, הוא עוד לא מאוד פורח הדרום, זאת אומרת בינתיים הוא ירוק, נכון, אבל הצבעים מגיעים עוד מעט. נכון, אז האזור באמת שהוא עכשיו מחוץ לתחום, הוא כבר ממש פורח. זה מתחיל מערבה ומתקדם מזרחה. אז שם כבר ממש הפריחה, אבל עכשיו זה מתחיל, הכלניות בעצם הן צריכות קודם גשם, ואחרי זה הן צריכות שמש. אז ככל שעכשיו יהיו לנו יותר ימי שמש, בעצם כשיש גשם בימים סגריריים היא נסגרת כדי להגן על האבקנים שלה מהגשם, ולמעשה היא נסגרת גם בכל לילה כי יש לה מערכת שמזהה ירידה בטמפרטורה ובאור,
כשהיא מזהה שהטמפרטורה עולה ושיש שמש, היא נפתחת בכל הכוח עם האדום הקטיפתי שלה. חכמה, סמארטסט ביץ'. ממש. גם הרבה פעמים, אם אתם באים בבוקר והיא עוד סגורה, אתם יכולים להציץ, הרבה פעמים ישן לו שם איזה דבורון או חרק קטן שמוצא לו מלון חם ללילה. אפשר תמיד להציץ עם ילדים. השבת הזאת צפויה להיות ללא גשם ואפילו די שמשית, אז יכול להיות שהפריחה ככה באמת תיתן עוד בוסט. עוד דבר אגב מעניין לגבי הכלנית זה השינוי המיני שהיא עוברת בחייה, טרנסג'נדרי שכזה. כשהיא מתחילה לפרוח היא נקבה, כלומר הצלקות של הפעילות לקבל אבקנים, ואחרי כמה ימים... מה הפעיל שלה לקבל? הצלקות בעצם מחכות, הצלקת זה העמוד במרכז, והוא מחכה לקבל את האבקנים, ואז בעצם הפרח במרכאות מתעבר, והשלב הבא זה פרי. אז הם בהתחלה בשלב נקבי, ואחרי זה הם עוברות לשלב זכרי, והאבקנים הופכים להיות פעילים, והצלקת כבר לא רלוונטית. ואז עם האביקה... ואז כשנוחת עליה איזשהו חרק או דבורה, הוא יכול לקחת את האבקנים שלה כי הם טובים, אבל הוא צריך לשבת על כלנית שרק עכשיו פרחה. כאילו שהיא... אז יש שם, זה כדי שגם הפרח לא יאביק את עצמו. שמע נורא מסובך, אבל בגדול השיטה עובדת כמה מיליוני שנים, כן? ככה. אבל מה שנחמד, אתם זוכרים שיש בכלנית את הכתם הלבן בלמטה שלה, נכון? היא אדומה ובמרכז... נכון, כי ככה מזהים שכלנית היא כלנית, נכון? כי יש גם עוד... נכון. פרג אין לו את הלבן באמצע? לא, יש לו שחור, לא? לא יודע. אז זהו, אז רגע, אז קודם כל, היא רק פורחת, עוד אין לה לבן. אז זה לא תמיד השיטה טובה. זה כשהיא נקבה עדיין או זכר? כשהיא נקבה, וכשהיא זכר, כאילו זה כדי להדגיש את האבקנים, אז נוצר הכתם הלבן. אבל לגבי ההבדלה, הם גם לא פורחים ממש באותו הזמן. כאילו עכשיו זה כלניות, אפשר לזכור את זה לפי ראשי תיבות כנף. כלנית, אחרי זה נורית, אחרי זה פרג. פרג זה יותר האביב כבר. יפה. השאלה אבל מאיפה מתחילים? כן, איך אני יודע באיזה שלב אני גם, אם אני רואה פרח אדום. לא, כשמכירים אותם, זה באמת קל לזהות אותם, רק צריך ככה להכיר את המראה, הוא באמת שונה כשמכירים. וזהו, אני אוסיף שחוץ מניר משה, יש את פתרונות רוחמה המדהימים, שנמצאים לא רחוק משם, שגם בהם יש גם פריכוזים של פריחת כלניות, אבל הם ידועים לא פחות בזכות הגבעות הירוקות. זהו, זה כשזה פורח, זה פשוט נראה טוסקנה. הפתרונות רוחמה זה באמת אחד המקומות בפריחה היפים בארץ. זה מקסים, אפילו רק הירוק הזה, המנחם הזה. 9:30. מראה, נראה לי שטוב לרכך את הקושי שכולנו עוברים עכשיו. כן. שווה נסיעה וזהירות כמובן, כן? ועם חלונות פתוחים לשמוע אזעקות, זה כזה, להיות ערניים מאוד, אבל שווה ביקור, בהחלט. נכון. למרות מהבחינה הזאת גם במרכז אנחנו יכולים... נכון, אבל מבחינת כמויות יש עדיין יותר בדרום, לצערנו הרב. דפנה, תודה רבה. בלוג טראבל וויד דפנה, הפרטים אצלנו גם בעמוד הפייסבוק, בוקר חדש תכף יהיו. שיהיה סוף שבוע נעים. שבת שלום. סוף שבוע, שבת שלום. ביי.